אני נופל עלייך, זה כי חזק. פרסלמניאן כזה. אוי, איזה יופי, אוי, איזה יופי. אני אזכור מי השמות לפרצופים. לא רציתם להצטלם? אין לכם ברירה. הנה שמה גם את האלה. הופה, גדולה מדי תמונה פה. יונה, אל תקי לאיבוד היום. שירן החייכנית, אבוקת, רציני. אז בא להיכנס. זאת ש... מהירה לי הערות על יידיש, רק בצדק. חברים שלו, אני מבקש לא להיות בשוק. ואמר, שוק? נזכור אתכם ככה אחרי טיול? מה, חיוך קטן אני רוצה. פחתי כן